עושים בדרך. נחושים, יש גם קריקים. יש אנשים שהקריבו את כל החיים שלהם בשביל להגיע, ולא הגיעו. כאילו זה כמו, אתה יודע, כמו זרע וביצית, שנייה. אבל בוא נתקן, לא המון אנשים, כל האנשים. לא אמרתי כל האנשים. אז אני... אלה שרוצים ללכת בדרך, זה כמו זרע, אני רואה את זה. אני רגע רוצה לעצור אותו. תסתכלו, הוא שואל שאלה, נכון? עכשיו איך שהתחיל שם, איך עובד שאלה? מספרים איזה משהו, ועליו שואלים שאלה. רקע, מה שנקרא. כן, עכשיו תסתכלו. עכשיו הוא התחיל לשאול שאלה, והוא התחיל לתת רקע, ואז אני בא לתקן אותו. אז הוא אומר שאני בא לתקן אותו. אבל אני רוצה להבין את הרעיון. זה בדיוק מה שאני רוצה לדבר. עכשיו אני רוצה לדבר על מה שקרה פה, בדיוק בא... כן, אנחנו לא מדברים על הנושא שלי, אנחנו רוצים עליו כאילו בלבל. נכון, נכון, ובדיוק אני רוצה לדבר בדיוק על מה הנושא הזה ספציפי. תקשיב, מה שאתה יודע, אתה כבר יודע, בוא תשאל משהו חדש, תגיד. הוא רוצה לשאול שאלה, והוא הביא איזה הנחה. הוא התחיל להגיד, ואני ישר קטעתי אותו בחוויה שלו, ואז הוא אומר, כן, אז עכשיו אנחנו עוד פעם עוברים נושא, ועוד פעם נתפס לאיזה מילה, ועוד פעם זה, ועוד פעם זה. אבל משהו לא קולט, שככה עובד כל השאלות בעולם. זאת אומרת, כשאתה שואל שאלה, אם אתה תראה, אם את המטרה שלך זה לספר שאלה, ואתה רוצה להישאר עם השאלה, אז תמשיך לשאול את השאלה. אבל אם המטרה שלך זה לקבל את התשובה האמיתית, בפרט אם המטרה שלך זה למצוא תשובה לכל השאלות, לא, אני כרגע רציתי לשאול שאלה מסוימת, ספציפית, אני מסכים. אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? זה לא שאלה, זה נמצא גם דיון, אני רוצה לשמוע את הדעה שלך. בסדר, בסדר, אתה רוצה לשמוע את הדעה שלי בלבד. אז הדעה שלי אומרת שההנחות היסוד של השאלה לא נכונות. עכשיו, הדבר שאתה צריך, אני מדבר ברצינות, תתרכז, הדבר שאתה צריך יותר מכל, זה להגיע למצב שאתה לא בונה שאלות על מידע שגוי. זה כמו שאני אגיד, אתה יודע, שלשום הייתי בצרפת, ראיתי אותך שם עושה איזה פשע, ורציתי לשאול אותך אם עשית אותו במזיד או בשוגג. עכשיו תן לי תשובה לשאלה. אבל לא היית בצרפת, אז אתה בא לתקן אותי, אתה אומר לי, רגע, תקשיב, זה לא הייתי אני. מיכה, אני מיכה, עזוב, עוד פעם זה, שואל. זה ניכר אחרי, אתה מבין, כאילו מילים, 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 ואני סתם רציתי לראות שאול שאלה. אבל זאת הבעיה. שאלה פשוטה, לא, לא, בסדר. שאלה פשוטה, אני אלתי רק לשאלה פשוטה. זה שאני יודע שאין שאלה, שאין תשובה, שאין מה... לא, זה לא זה. הכל בסדר גמור. אבל שאני... זה לא העניין. אני סתם רציתי, אמרתי לך, המון אנשים הולכים בדרך... עכשיו שנייה, אני אתן תשובה לשאלה שלו, ואחר כך נחסור אותו לנושא הזה. בסדר, המון אנשים הולכים בדרך, משקיעים את כל העונם, את כל כולם. אתם תראו קסם, שאני גם אחבר את מה שרציתי להגיד לו כתשובה לשאלה שלו. אז בואו תראה לך שאני אבין, אם אני לא מבין, מה זה שאני? בסדר, בסדר. ובאמת, זה לא משנה אם הלכו למורה הזה, למורה השני, יש אנשים שהשקיעו את כל החיים שלהם 20 שנה, ועד היום עושים דיטציות באיזה מנזר, ולא מגיעים לכלום, הגיעו לאיזשהו נחת, בסדר? אני שמתי לב שרוב האנשים שאני מכיר, כמו כמוך, בוא נגיד, או אושו, או קרישנרמוטי, או כל מיני אנשים בלוקייטי וכאלה, אנשים שפתאום, כאילו, הם חיפשו כל אחד בדרך, ופתאום קרה להם. אז מה השאלה? אתה, ועכשיו אתה, וזה אני חוזר, שאתה אומר לי, אפילו אם לא היה רבי נחמן, אני הייתי מגיע. אז אני שואל את זה, רציתי לשאול את השאלה פשוטה. קודם כל, איך אתה יכול להגיד, כי יכול להיות הרבה כאילו סיטואציות שהיית כאילו פונה פנייה אחרת, מידע קטן אחר והיית הולך לאיבוד עוד איזה כמה שנים. עכשיו, אני רוצה להבין למה אתה אומר, אני בכל מקרה הייתי מגיע. זה מה שאתה חשוב לי. כי אם אני אבין למה אתה בכל מקרה היית מגיע, אז אולי אני יכול כאילו לקחת דוגמה. קודם כל, אם אתה רוצה לדעת מה יותר חשוב לך, יותר חשוב לך, להחזיר את השיחה אחורה ולהתרכז במשפט הראשון שאמרת ובמה שאמרתי עליו, סתם שתדע. אתן לך תשובה לשאלה שלך, בוא ניתן תשובה לשאלה שלך ואחר כך נחזור לקודם. הוא שואל שאלה פשוטה. אני קודם אמרתי שגם בלי רבי נחמן הייתי מבין. והוא אומר לך, אני יודע, מלא אנשים ניסו ולא הצליחו, נכון? זה בערך השאלה. אז בוא, אבל בוא נתמקד ספציפית. אני אמרתי, בלי רבי נחמן הייתי מבין, אתה שואל, מי אמר לך? מי אמר לי כאילו שבלי רבי נחמן הייתי מבין, נכון? סומך עליך שאתה אומר שהייתי... לא, בוא נבדוק אם זה נכון או לא. אז בוא נפרש את מה שאמרתי קודם, אז תסתכל. בעיקרון, אם לא הייתי מכיר את רבי נחמן בכלל, כאילו בכלל בכלל, אז יכול להיות שמה שאני מבין היום, הייתי מבין בעוד 40 שנה, ויכול להיות שאם הייתי מת קודם, והיו מאפסים לי את הזיכרון, לא הייתי מגיע. יכול להיות שלא הייתי מגיע. זאת אומרת, גם כשאתה מגיע אתה אומר? לא, אין סיכוי, אין אפשרות. מקום אחר, סיבה אחרת, למה אין אפשרות? אז רגע, אתה תכף תקבל תשובה גם לזה. עכשיו תסתכל, עכשיו מה הסיפור? עכשיו בוא נסביר לך את הקונספט. להבין את האחדות זה תהליך
של סיבה ותוצאה. יש תהליך כמו שיש נוסחה פיזיקלית. עכשיו, מצד אחד הנוסחאות הפיזיקליות הן קשקוש, כי הכל קורה בכל רגע מחדש, אבל מצד שני יש חוקי פיזיקה. עכשיו, מצד אחד כל מה שאני אומר עכשיו הוא חסר משמעות, כי מי שיחליט מה יקרה לך ברגע הקודם, זה לא מה שקורה עכשיו. מצד שני יש חוקיות. עכשיו, מהצד של החוקיות, יש חוקיות מדויקת ומוחלטת, שאם תעשה 1, 2, 3, ב-100% תבין. ואם תעשה את זה ביום, תבין ביום, ואם תעשה ב-30 שנה, תגיד, שנייה, רגע. ואם לא תעשה את זה, לא תבין. מצוין. רגע, רגע, שנייה, לא, רגע, בוא תקשיב, אל תקפוץ לשאלה נוספת. בוא נתמקד בהיבט מסוים. עכשיו. אני גם לא מסכים. עכשיו, מה החוקיות? עכשיו, אתה לא מסכים. לא, אני חושב שזה פשוט, אתה מסתם משהו. אתה לא מסכים, עכשיו בוא נתקדם. שנייה, אני רוצה לדבר על היבט מסוים, אנחנו מפתחים את העניין. לא, בסדר, אבל... עכשיו, מה החוקיות? עכשיו, מה החוקיות? עכשיו, מה החוקיות? החוקיות זה קו חשיבה מסוים. לדוגמה, אם כל דבר שאתה עושה בחיים, בכל תחום שהוא, תשאל את עצמך למה אני עושה אותו, בסוף אתה, עד הקצה האחרון, אתה בסוף תבין שהכל אחד. בסדר? בהבנה המוחלטת. עכשיו, מה שקרה עכשיו, ואם לא תעשה את זה מספיק פעמים, לא תבין. עכשיו, ואם לא תעשה מספיק פעמים, לא תבין. עכשיו, מה קרה אצל רבי נחמן? הוא, בגיל צעיר, שנתקלתי באיזה ספר שלו, הוא נתן לי קווי חשיבה. תלמר חשיבה לחיים, תחשוב ככה, תעשה ככה, עצות רגילות, לא קשור למה שאנחנו מדברים היום, עצות, והוא שתה לי בסיסטמה דברים מסוימים. עכשיו, כשקראתי אותו אז, לא חשבתי שהוא קשור למה שאנחנו מדברים היום, חשבתי שהוא איזה פילוסוף, איזה משהו, שהוא, אתה יודע, אתה כן רוחני, ניו אייג' איזה משהו. עכשיו, הלכתי עם העצות שלו, אבל מה ההבדל בין העצות שלו לעצות של שאר הספרים, של כל שאר הספרים שאני קראתי, שכל שאר הספרים נותנים לך עצות לא מדויקות כחוט השערה. כבר גם אם יגידו מדויקות, אז לא כחוט השערה, לא מזוכחות, שלא נוגעות בשורש, בפנימי של הפנימי של הפנימי. נגיד לדוגמה, כשאנחנו בספר מדברים על נושא של יש ואין. כמה ספרים מדברים ספציפי על נושא של... אומרים לך, יש יד, אין יד, תבין, זה אותו דבר. נותנים לך היבטים וזה, אבל לא נוגעים לך בנקודה. עכשיו, הוא דיבר ספציפי על הנקודה. עכשיו, מבחינת החוקיות, זה מגדיל את הסיכוי לקרב אותך לסוף. זה מגדיל את הסיכוי לקרב אותך להבנה. עכשיו, מה שקרה אצלי זה שאחרי שהוא כבר שתה לי את זה במחשבה ועבדתי עם זה מספיק שנים, כאילו חייתי כרגיל, ואז פתאום הגעתי לסוג של משבר מסוים, בסדר? ואז עוד פעם עשיתי את החיפוש, ואז נעזרתי עוד פעם ברבי נחמן כדי להגיע. אבל בנקודה הזאת, אחרי שכבר היה מושרש בי הדבר, גם בלי רבי נחמן הייתי מגיע. עכשיו, תבין? עכשיו, מה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל שאם אתה תחיה מספיק זמן, אתה בטוח תגיע. נכון, אם תחיה אני צריך בטוח באיזשהו... כן, כי זה תהליך של התפתחותי, ויכול להיות שגם היית שוכח. כן, אבל זה תהליך של שכל שמתפתח, מתפתח, מתפתח, בהנחה שאתה לא חוטף אירועים שאתה שוכח, זה מתפתח. אלא מה? שאתה חי קצר. זה מתאפס לך מדי פעם. עכשיו, אז מה שאנחנו עושים פה, אני פשוט נותן לך את הזרז. תבין? כאילו אומר לך, תקשיב, לך לשם, לך לשם, תחשוב, תבין אותך. עכשיו, בסופו של דבר, אתה צריך לצעוד בדרך. תבין? אבל אני מכוון אותך את הדרך. עכשיו, זה ברור הנושא. עכשיו, מה כאילו עכשיו העצות האלה? כמו מה, להגיד את עצמך את האמת? אני אגיד לך מה כאילו אני קיבלתי פה, מה הדברים יותר לפי מה? לפני שאנחנו עוברים. קודם כל על ההיבט הספציפי הזה. כן, מצוין, זה כאילו מתחבר אליי. הוא אמר שהוא לא מסכים, אתה מה אתה אומר? אתה מסכים למה שאמרתי? אני מבין שזה אפשרות, אבל מתוך האפשרות הזאת יש... אני רגע רוצה להוסיף עוד משפט. עכשיו תסתכל, מה אמרתי? אמרתי שגם בלי רבי נחמן הייתי מגיע. עכשיו, ועכשיו אני אוסיף עוד משפט, ואלמלא הייתי נחוש להגיע, לא הייתי מגיע גם רבי נחמן, אבל עכשיו אני אוסיף עוד משפט, שאף על פי כן, אם אתה היית לומד מספיק את רבי נחמן במשך מספיק זמן, אז היית מגיע גם, אז זה הגורם לך להיות נחוש להגיע. אתה מבין? כי תראה מלא ברסלבים שהם לא קשורים לנושא הזה, והם לומדים אותו המון. וגם יש ברסלבים שיושבים שעות. כי באופי שלהם משהו דפוק. יש חברים, משווים. אבל. אם הם היו חיים 500 שנה, 1,000 שנה, 2,000 שנה, ויום יום לומדים, נכון, אז יום מוקד. כן, אלא, נכון, בסדר. אז זה שילוב גם של המורה וגם של התלמיד. אוקיי, כי זה שני צמצומים שמנסים אחד להשלים את השני ביכולות שלו, ואז מתפתח מזה משהו נוסף. אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה
להגיד שזאת אפשרות, מה שאתה אומר עליה, וגם זאת אפשרות, וגם זאת אפשרות, ויש עוד אינסוף אפשרות, ומהרגע, כל רגע יש חקיקה חדשה, מבחינתי. מבחינתי, כאילו, אני לא יודע, אני לא... איך שאני רואה את זה כיום, אתה אומר לו תשובה, אני רואה את התשובה, אבל אני אומר שזה ממש לא מחויב, זה יכול להיות כרגע, זה אולי מה שאתה חושב שהיא אולי, אבל אני לא חושב שזה... אני לא חושב שיש דרך אחת, לא חושב שיש דרך אחת, לא יודע מה זה, לא, אני במקום שבאמת לא יודע. לא יודע, קנתי כל האפשרות תשובות. קודם כל, לפני שאני לתת לה את התשובה, כבר אמרתי מראש שמהיבט מסוים, כל מה שאנחנו מדברים זה לא רלוונטי, למה? כי הכל נוצר מחדש בכל רגע. זהו, כן. בסדר, כבר אמרתי את זה בהתחלה. בסדר, אז לא שמעתי. אבל אמרתי שכל מה שאני אומר זה במסגרת החוקיות של הסיבה והתוצאה שיש בעולם שלנו כרגע. גם רבי נחמן שאלו אותו במה זה תלוי, אז הוא אומר, אני לא יודע אם זה תלוי במאמץ, או שזה תלוי בזה שאלוהים ירחם עליך, כנראה שצריך גם וגם. זה כאילו ברור, כאילו... חש לי טוב, בסדר? אוקיי, דבר נוסף, עכשיו לך. כעיקרון, אתה אינסטנקטיבית אומר כל דבר אפשרי. בסדר? לגיטימי, אתה אומר, מי אמר זה מחויב, אולי זה אפשרי. רגע, בסדר, בסדר, זה מה שאמרת. עכשיו, אני רוצה להוסיף לך, כשאומרים כזה דבר, זה לא מספיק. אמרתי לך, אמרתי את זה לא... זה לא מספיק, זה מה שאני חושב כרגע. תקשיב שנייה, אני מסביר לך משהו. כשאומרים לך על משהו שהוא אפשרי ולא מחויב, זה טוב, אבל זה לא מושלם. אני מסביר לך מה צריך להיות. כשאתה אומר על משהו שהוא אפשרי ולא מחויב, אתה צריך להבין למה גם האפשרות ההפוכה טובה. יש בן אדם שמאמין... אני לא אמרתי שהאפשרות היא לא טובה, אמרתי שכל האפשרויות, כולל ההפוכות, נמצא. תקשיב, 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 תקשיב. אני הבאתי שכל, שכל, הסברתי פה תהליך במבנה שכלי. כשאתה אומר זה לא מחויב, זה בסדר, בתנאי שאתה מסוגל להסביר למה ההפך של מה שאמרתי נכון. מהמקום שאתה מבין למה ההפך של מה שאמרתי נכון, מהמקום הזה תגיד מה שאמרת זה אפשרי ולא מחויב, כי גם ההפך שלו נכון, ואתה מסוגל להסביר את ההפך שלו. אני אבוא ולהסביר לך, בוא תמשיך, תזכיר לי מה אמרת. לא, זה לא מה שאמרתי. רגע, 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 אני פגשתי. כי אתה אומר אם פגשת, אז אולי אתה פוגש רבי... אני הסברתי שכל מסוים שיש תהליך אבולוציוני של התפתחותי, וזרזים שמזרזים לך את התהליך, וזה חוקיות הגיונית. בסדר, אני לא אומר שלא. אני אומר שגם יכולת להסתכל על זה עלה, ופתאום זה נפתח לך. אתה תתרכז. זה לא, לא, לא היה יכול להיות. למה לא? זה תהליך של הבנה. לא, כי אתה צריך בסוף להבין משהו. אבל אם הרצון שלך, הרצון שלך גם ככה, אתה לא יודע מאיפה באות המחשבות שלך, אתה לא יודע בעצם נניח, לא יודע כלום. יכול להיות שבדיוק בין זמן במקום מסוים אתה אף עליך איזה מחשבה שאתה פותחת לך בדיוק כשהתבוננת על העלה. הסתכלת על העלה, חשבת משהו, פעם, יכול לקרות לך. מה שאני לא יכול לקרות, אין לו שעות כזאת? לא, למה לא? למה לא? בוא נגיד לך למה לא. אני עדיין לא יכול לך למה לא. אני אסביר לך למה לא. אבל אתה לא תוכל כאילו לתפוס אותה. אני אסביר לך למה לא, אני אסביר לך למה לא. כי העלה... אם יתעורר בך, זה בגלל השכל שיתעורר לך מההתבוננות בעלה. כן, כן, זה מדבר. נכון, אבל מבחינה הסתברותית, פה השכל כתוב בפירוש, ופה הוא מלובש לך בתהליך של עלה. אני מסכים איתך. אז מה, איפה...